סיפחו חויסן ישיס חוכמס ודולס. זה הולך על השישה סדורים. מישהו שיש לו את השישה סדורים. סדורים, כל הסדורים, המשנה עשם הגמור אז לדעת, כמו שהגמור מקבלת לדעת. ואף על פי כן אומרת הגמור, ירס השם יועצו רואי כירס השם, כן, לא. אבל יהיה הגמור מושל. אחד אמר לשליח שלו, תעלה לי חיטים לעלייה, יש לי בוידים, עלייה, תמלא אותה עם שקים עם חיטים. מקור של חיטים זה הרבה שקים. הוא העלה. אחר כך שואל אותו, שמת שם קו חומטון? קו חומטון זה כזה אדמה חריפה, מסלקת התולעים. לא, המיטב שלא יהיה לייסו. אם אין ירס השם, המיטב שלא יהיה לייסו. המשולים של חז"ל הם מאוד מאוד מדויקים, לא סתם מושל בערך להסביר. מיטב שלא יהיה לייסו. זאת אומרת, בנמשל, עדיף שלא תלמד. אם אין לך ירס השם, מה אתה לומד? ככה? ככה עוד יש לנו לומדים, עוד יש לנו תורת תבלין, עוד יש לנו כלי זין, עם ידיים חשופות לעמוד מול יעד צהורת. מה הענים של מיטב שלא יהיה לייסו? היה צריך לשים קו חומטון. אם לא שמים זה יכול להתקלקל. מה זה מיטב שלא יהיה לייסו? כשהעסקים של החיטים למטה רואים מה קורה, משתמשים בהם, אפשר לבדוק. מישהו מעלה לעלי, אז בכלל לא מחודש בחז"ל. בדרך כלל שמים חיטים בגוירן, במחסנים, חידוש יעלו לעלי, אבל כך כתוב בחז"ל. מי שלומד תורה לפעמים הוא כבר בסדר עם הרבוין שלנו. הוא באמת לומד בו מציע, ולומד באי, בתומות, ומשקיע את המוח, ומשקיע את המחשובה, אבל אף אחד כן אומרים חז"ל, אני הייתי מדפיס בכל הגמורש, פותחים את הכריכה בצד הזה, אני לא יודע, אולי הדפיסו את זה בגמורש, יש גמורש שמודפס, אני הייתי שם את זה בחדש בגמורש. כן, צריכים ללמוד וחייבים ללמוד, ובלי ללמוד אין תורת תבלין, ואין לנו מה להילחם ביצר אורה, ככה היצרן אומר, תורת תבלין. אבל צריכים לזכור, מיטב שלא אלייסו, לחשוב, להעלות את זה לבוידים ולהיות בטוח. יש לי קור של חיטים למעלה, אתה יכול למצוא אותו מקולקל, אתה יכול למצוא אותו מתולה. כשאתה לא מעלה אותו והוא למטה, אז אתה מסתכל לפחות, אתה בודק. בקיצור, צריכים לבחון את עצמנו. ראש השונה זה הזמן, ירס ראש הטייבס ידוע, אליל ראש שונה, יום כיפר, זה הזמן לבדוק את התבחונתים, לרשמיים לזכור למי אנחנו לומדים, לפני מי אנחנו לומדים, תורה של מי אנחנו לומדים. לא צריכים כל היום להסתובב במחשבות האלה, להסתובב צריכים עם הידי חוד בהכחוש, ועם העד המסייע, הסיגס האלה בעצמם הרי מזכירות ירא שמיים. מי זה עד המסייע? קוראים קרישמה, יש עין גדולה בשמה, ודלת גדולה, אנחנו מעידים על הריבונו של עולם. יש מי שבא להכחיש, חלילה יצר אורה, אז אנחנו עדי חוד בהכחוש, ואנחנו עדי חוד עד המסייע, כביוכל המלכה של הריבונו של עולם, הכל טוב ויופה. וזה גם יכול להיות כפחון. מי שלומד גימור ונזכר לרגע בעצם, אני מדבר על עד המסייע. אני עד, אתם עדי ואני קאי. אז זה כזה סוג, כי זה הקו חומטון, ככה מכניסים את הקו חומטון. לא צריכים באמצע להפסיק לזכור את הגמור, לא רוצים בסר סייפר, עכשיו אני לומד קו חומטון. קו חומטון זה הרגול של לדעת לפני הלימוד שמברכים ברסת תורה, לדעת שמסתובבים, לזכור, לדעת לפני מי התואמת. זה הקו חומטון, השם יעזור, ללמוד לומדים, ככה נראה, כן? קו חומטון זה כבר בלבובס, יותר קשה לבדוק את זה. שיהיה לנו באמת ירא שמיים ותורה ושיפסיד ורסים בתורה.